היי, הסרטון הבא הוא על נגזרת אלמנטרית. בואו נראה תרגיל פשוט. התרגיל הוא גזור את הפונקציה fx שווה x בחמישית. שוב אני מזכיר, אם אני צריך לגזור את הפונקציה x בחזקת n, אני יכול להיות מספר חיובי, שבר, שלילי, כל מה שאתם רוצים, אז הנגזרת היא nx בחזקת n פחות 1. אצלנו 5 אחורה, x בחזקת 5 פחות 1, 5 פחות 1 זה 4, הנגזרת היא 5x ברביעית. קל! יאללה, חתכתי.